היה אקורד הסיום למלחמת העצמאות במרחב הרי יהודה. המלחמה אמנם תמה, אך הותירה אחריה מצב מורכב שדרש פתרונות מיידיים. יישובים ערביים נטושים, אלפי דונמים של אדמה שצריך היה ליישב על מנת לייצב את הנוכחות הישראלית בשטחים שנכבשו, מיעוט בידיים עובדות מתוך הצברים בארץ ועלייה המונית מכל הגלויות של עולים ללא ידיעת השפה העברית וללא ניסיון חקלאי מודרני. מדינה צעירה עם כלכלת מלחמה העומדת בפני הכפלת גודל האוכלוסייה שלה בשנים בודדות ועוד ועוד. הפתרון הכולל שהוצע על ידי המוסדות נוסח באופן ציורי על ידי לוי אשכול, אז יושב ראש מחלקת ההתיישבות בסוכנות. ארץ שוממה, עם שומם, אלה צריכים להפרות האחד את השני. הפתרון שהוצע היה מורכב, אך ליבו של הפתרון היה למעשה הקמת מושבי עולים חקלאים על קווי הגבול של המדינה הצעירה. בפועל מדובר היה בחזון קשה להגשמה שרבים ראו בו הימור מסוכן. בפני העולים ניצבו קשיים מלבד קשיי הקליטה הרגילים. הם נאלצו להתמודד עם הקמת משקים חקלאיים כדי להתפרנס ללא ידע קודם, עם מגורים מרוחקים מכל יישוב, ללא אמצעי תחבורה ועם חשש ביטחוני מתמיד מפני חדירות פדיונים. כל אלה היו קשים מנשוא ורבים כשלו בדרך ועזבו את המושבים. אני מזמין לשולחן שלושה מוותיקי ההתיישבות במרחב המזלג שהחזיקו באדמת הסלעים הקשה למרות הכל. הם יספרו את סיפורם ואת סיפורה של ההתיישבות. לצערנו נבצר מבני משפחת קרקה להגיע ולהשתתף בפאנל. בבקשה. רבותיי, נתחיל לפי סדר ה... מורד, אתם עוד אולי תשמעו את כל הסיפורים מראשית ההתיישבות. נתחיל לפי סדר העלייה אל הקרקע בפרופסור משה ארנס, נציג מושב מבוא ביתר. פרופסור ארנס היה שר ביטחון ושר חוץ לשעבר, מהנדס, היסטוריון וזוכה פרס ישראל לביטחון. לכבוד הוא לנו לערכו כאן ולשמוע ממנו באופן לא שגרתי על חלקו במפעל ההתיישבות במזלג. משה, אני רוצה להתחיל בשאלה הראשונה, איך בכלל הגעת אתה לגרעין ההקמה של המושב ואיזה אופי נשאה הגרעין שלכם? המיקרופון עובד. קודם כל ברשותך אני רוצה להוסיף כמה מילים שלא שייכים לנושא הכנס, אבל בקשר לדברים שנאמרו פה על אנשי גחל בפלמח. כי ידוע, כאשר הגיעו ליישוב היהודי עם תום מלחמת העולם השנייה הידיעות על רצח 6 מיליון יהודים באירופה, היישוב היהודי באותם ימים היה יישוב מגויס, מתכונן למלחמה נגד הבריטים, נגד הערבים, ואנשים במיוחד הנוער התקשה להבין איך 6 מיליון יהודים הלכו, אמרו אז, כצאן לטבח ולא לחמו. ושנה לאחר תום המלחמה הגיע לארץ ציבי לובטקין, אחד הלוחמות של מרד גטו ורשה, אחד הלוחמות בארגון של מרדכי אנילביץ' עמד בראשו, ובוועידה של הקיבוץ המאוחד בקיבוץ יגור ב-1946 הזמינו אותה לשאת דברים, ואלפי אנשים המתינו לשמוע ממנה איך יהודים לחמו ולא הלכו כצאן לטבח. והיא נשאה דברים, הייתה אישה יפת תואר בשנות ה-30 המוקדמות, דיברה עברית רהוטה, קצת מליצית, היא למדה עברית בפולין, חברת תנועת נוער דרור, מסונפת לקיבוץ המאוחד, והיא סיפרה על לחימה, על גבורה, היא סיפרה על מרד גטו ורשה, והיא סיפרה רק חצי הסיפור, אפילו פחות מחצי, מכיוון שהיא לא סיפרה על הארגון הנוסף שנלחם ולמעשה לחם את הקרב המרכזי
ארגון של אנשי ביתר. ואפשר להבין את הנסיבות, מדוע לא סיפרה, מדוע לקח הרבה זמן עד שנודע באמת מה קרה במרגיית ורשה, ולצורך זה כתבתי את הספר שלחלק מכם קראתם, דגלים מעל הגטו. אבל זה הכל היה קשור בחוסר היכולת להבין מה קרה שם באירופה, ואיך 6 מיליון יהודים למעשה לא יכלו ללחם. משה, במקרים... הקשר שלך לתנועת ביתר באמת לוקח אותנו בדיוק בדיוק אל הסיפור שלנו, ואולי אני מניח ש, שאחד הגורמים שדחפו אותך לחקור את הנושא הזה ולכתוב את הספר היה נכון. גם העובדה הזו. אז נשמח באמת להתחיל בעניין הזה של הרקע שלך באופן אישי בתנועה, והאופי של הגרעין שלכם עוד רגע לפני שעליתם אל הקרקע. אוקיי, אני חניך ביתר, עד עלותי ארצה הייתי, עמדתי בראש תנועת ביתר בארצות הברית. עליתי לארץ בחודש ספטמבר 1948. אספתי את אנשי ביתר שהיו מארצות הברית שהיו כאן, יסדנו את הגרעין ששמו היה גרעין חד נס. אני תכף אגיע גם לעניין של השם של מבוא ביתר. והחלטנו שאנחנו רוצים לצאת ליישוב ספר. האצ"ל שלח אותי לאירופה, לאחר מכן לצפון אפריקה, וכשחזרתי במרץ 1949, אנשי ביתר האמריקאים שהיו באצ"ל בירושלים החליטו להתיישב ברמת רזיאל יחד עם עוד יוצאי האצ"ל מירושלים, וגם אני ועם אשתי לעתיד התיישבנו ברמת רזיאל. אבל במרץ 1949, כפי שוודאי ברור לאחר כל מה שסופר כאן, רמת רזיאל שהתחיל כיישוב ספר כבר לא היה יישוב ספר, מכיוון שבינתיים היה מבצע אל ההר, ואנחנו כבר ישבנו באמצע הפרוזדור לירושלים ולא בגבול הדרומי. ולכן אנחנו, גרעין חד נס, החלטנו שאנחנו לא מעוניינים להישאר ברמת רזיאל, שאנחנו רוצים לעלות לנקודה שלנו שתשב על קו שביתת הנשק. עברנו תקופת הכשרה בשוני, היו חברים שלנו שמרמת רזיאל סיירו באזור והגיעו עד לראס ובאמר ליד המעיין שראיתם גם בסרט, והחלטנו שזה המקום, יושב על קו שיטת הנשק, זה יישוב ספר אמיתי, לשם אנחנו רוצים לעלות. ואנחנו החלטנו, כשדנו על השם, כבר אמרתי הגרעין שלנו שמו היה חד נס, אבל החלטנו שהשם המתאים למקום יהיה מבואות ביתר. קודם כל ביתר עם סמליות כפולה, ליד ביתר של בר כוכבא, ביתר התנועה שאנחנו שייכים לה, וחשבנו שמבואות זה גם מתאים למצב הגיאוגרפי של, של היישוב. היה לנו ויכוח עם הסוכנות היהודית לגבי המיקום עצמו, בהתחלה לא רצו לאשר את המיקום הזה להתיישבות שלנו, ובאמת היה באותם הימים בקצה העולם, היום זה 20 דקות מירושלים ברכב, אולי אפילו פחות. ולאחר שאישרו לנו את המקום התחיל הוויכוח על השם, ולא רצו לאשר לנו את השם. איפה הוא? ישראל זיו נמצא פה? יהודה זיו, סליחה. הוא סיפר את ה... איך... הוא היה בוועדת השמות, אני לא ידעתי את זה. ולא רצו בשום אופן לאשר לנו את השם מבואות ביתר. אני שמעתי, למדתי היום שגם לבן גוריון היה חלק בזה, אך בסופו של דבר, היות ואנחנו לא היינו מוכנים להיכנע, הציעו לנו את השם מבוא ביתר. עד היום הזה אינני מבין מאין לקחו את השם ביתר, מאיפה זה בא, ומה הקשר אם בכלל לביתר. ובסופו של דבר, כידוע לכולכם, השם היום הוא מבוא ביתר,
המתיישבים הוותיקים הראשונים כמוני וכמו אשתי עדיין קוראים למקום מבואות ביתר. איך הגענו לזה? מכיוון שכשהגענו לארץ המדינה כבר הוקמה, השאלה שעמדה בפנינו חניכי ביתר, מה הלאה? האם בזה סיימנו את התפקיד שלנו וכל אחד יכול ללכת לדרכו, או האם יש עדיין מה לעשות בהתאם לחינוך שקיבלנו בתנועה? והיות ולא היינו מרוצים עם קווי שיטת הנשק כגבול המדינה, חשבנו אם נשב על קו שיטת הנשק אולי נוכל בצורה זו או אחרת גם לסייע לדחוף את הקו הזה קדימה לכיוון גוש עציון. כמו אז... שלזה נגיע תכף, תודה. אני אשלים את הדברים ורק אוסיף ואומר שאנשי מבואות ביתר כשעלו לקרקע ידעו היטב לקראת איזו משימה הם הולכים, וכבר בפקודת היום של העלייה מוגדרת המשימה של ההתיישבות כקשה שבמשימות, ולמרות הידיעה הברורה הם הולכים ומקימים מושב, ועל הקשיים והאתגרים נדבר תכף. לצידו של משה ארנס יושב מורד שמואל. מורד הוא נציג שני מושבים, מושב יעלה שננטש ומושב נסרים. במושב, בשל מנהיגותו, מנהיגותך הטבעית, הפך על אף גילו הצעיר למוכתר ולמוציא והמביא בכל עניין. מורד, אני אשמח שתיקח את המיקרופון. אני נשמח לשמוע על העלייה שלכם לארץ, בין כמה אתה היית ועם מי עלית. אני עליתי לארץ ישראל בשנת 51 והייתי בגיל 20. אבל מה, אני כבר היה לי... מאיראק, מאיראק. אבל הייתי נשוי והיה לי שני ילדים. שם אנחנו היינו מתעטרים מהר, לא כמו פה. טוב. עכשיו אני גרתי במושב נסרים, היה לי פה בן דוד עולה ישן, הוא היה גר בסביבת חדרה, קרקור. הוא בא, קיבל אותנו, ונהיה איתנו מדריך, קראו לו מדריך עברותי, הוא ישב איתנו בערך שנתיים, הוא ליווה אותנו והוא רצה שאנחנו נלמד את התנאים של ארץ ישראל. טוב, פחות או יותר ידענו קצת לדבר, ידענו קצת להסתדר. בני אדם הזה הלך לתפקיד אחר. אני נשארתי במושב נסרים מאותו יום עד עכשיו. מושב נסרים, אנחנו לא היינו הראשונים בה. היו בה פרסים. פרסים באו מפרס, גרו שם, היו זה שם 100 משפחות, הם לא הסתדרו ביניהם, רבו והתחילו ללכת לאט לאט, לאט לאט, נשארו 7 משפחות. אני הייתי גר במושב יעלה, חבר שלי הוא אמר, אנחנו היינו ביעלה, ואחר כך העבירו אותנו למושב נסרים, כי יעלה לא היה לה מספיק אדמות. שני מושבים עשו אותם אחד, אדמות של יעלה נתנו למושב נסרים עד עכשיו, ואנחנו ישבנו במושב נסרים. עכשיו הפרסים האלה שהלכו, נשארו מהם 7 משפחות. לפני שאני אעבור, סוכנות יהודית רצתה להעביר אותם אליי. אמרתי להם לא, אני עובר אליהם. אמרו לי למה? מורד, רק אני אסביר, מה שרצתה הסוכנות זה שאנשי נסרים, 7 משפחות, יעברו אליכם ליעלה. כן. ואתה כמוכתר צעיר היית בן 20, כן, אבל כן. עמדת על דעתך אל מול המוסדות. כן, אני... ואמרת להם. כן, אני אמרתי, אני לא רוצה הם יבואו אליי. אני הולך אליהם. אמרו לי אתה 30 וכמה משפחות, והם 7. הם יום ולילה לא יושבים מהפחד, נעביר אותם אליך ונתן להם גם את השמירה שלהם בשבילך. אמרתי לא, אני עובר אליהם, לא אמרתי להם למה.
כי להם היה קצת מטעים של ערבים, והיה להם מעיין של, קראו לו בית עיטב. אז אני רציתי לעבור אליהם, עברתי אליהם עד עכשיו. מורד, ישבתי שם. היה לך, בשונה מרוב העולים, לך ולמשפחה שלך, באופן מיוחד היה רקע חקלאי עוד לפני שעליתם לארץ. אני הייתי חקלאי עוד בחוץ לארץ, ורציתי להיות חקלאי. איזה חקלאות הייתה לכם בחוץ לארץ? כמעט מה שיש לפה. מה למשל? היינו עושים מרקות, היינו עושים... גם אנחנו היינו עושים מרקות בתוך פרדס. גם פרדס, גם מרקות. חלק מהפרדס, עצים ישנים, היינו חותכים אותם ועוקרים אותם במקומם. עושים ירקות, בתוך ירקות אנחנו שמים שתילים, אחרי 3 שנים עוזבים את המקום לשתילים, לעצים. יפה. אבל שם יש הרבה מים, לא כמו פה. היו משקים אותם בתעלה, ועצים היו גודלים מהר מהר. והשקית ואז, ברגליך. כן. אז לא היה כבר משתלם לעשות ירקות בגלל עצים, היינו משאירים אותם כעצים. תודה מורד, תכף נמשיך. משה סוויסה, שיושב כאן לצידי, הוא בן מושב בר גיורא, ומשמש היום כמנהל מחלקת התיירות במטה יהודה. הוא נולד במושב וממשיך לחיות בו. משה, נשמח אם תספר על הרקע להגעת המשפחה שלך. בבקשה. תודה. ההורים שלי הגיעו ארצה בשנת 54. אבא שלי הגיע כתומך משפחה עם אבא שלו ואמא שלו למושב. הסבא שלי היה רב ממרוקו, והוא היה גם שליח ציבור וגם שוחט. אז אמרו, הגיעו כרגע עלייה של יהודים מצפון אפריקה לבר גיורא, בוא תהיה שם רב היישוב. אמא שלי הגיעה ליישוב אקראית לבקר את אחותה. ככה הכירה את אבא שלי, הם נישאו ב-58 בבר גיורא ואני נולדתי ב-59. התקופה של המושב בראשיתה זכורה לי בעיקר מעצם הקמת הבתים החדשים שהתחילו בכלל להקים במושב. אבא שלי התעסק בקרן קיימת בסיכול אבנים, בבנייה של כבישים וכל מה שהיה צריך להקים את התשתיות, אבל גם עקב המצב הביטחוני הוא עבד 3 שנים במשמר הגבול דאז. שמעתי גם סיפור על חרחולי, זה גם היה סיפור כזה שהם מגיעים למושב. הסבתא שלי הייתה, בגלל שהם גם במרכז המושב, אז היא הייתה גם אחראית שם, אם זה היה מקווה שבנו ועוד כל מיני דברים כאלה, בתור אשת רב של המושב. אז אחד הפעמים מספרים שהלכו ללמוד מישהו, הגיעו למושב לגנוב וכבשים. תודה, תודה משה. לנושא ביטחון אנחנו נגיע תכף. לפני כן הזכרת את השנים הראשונות של המושבים, והייתי רוצה לעסוק רגע בעניין הזה. משה ארנס, את החורף הראשון שלכם עברתם באוהלים. שמעתי מפי תושבי מושב בית מאיר, במעט רחוק אבל באותו פרוסדור, שגם הם חיו באוהלים, אף על פי שהאזור היה מלא בתי אבן ערביים נטושים. שם, הסיבה שסיפרו לי התושבים הייתה שהם פחדו שמי שישן בבית נטוש של ערבים עלולים להיכנס אליו הביתה בלילה ולהתנקש בו. האם אצלכם היה שיקול כזה? אצלנו לא היה שיקול כזה, אנחנו לא התיישבנו ברס אבו עמר, המקום ששם היה קיים המעיין, שגם היה המקור למים שלנו, אלא התיישבנו מעל הכפר, ממש על קו שיטת הנשק, שם לא היו מבנים בכלל, ולכן המקום שבו גרנו בחודשים הראשונים, למעשה כמעט שנה הראשונה, היו אוהלים. רוח האנשים, או האם היו כאלה שרוחם נשברה בהם מהמגורים בחורף, באוהלים ובבוץ?
לא, עד כמה שזכור לי, הרוח של אף אחד מאיתנו לא נשברה. הבעיה לא הייתה הרוח והבוץ, הבעיה הייתה המסתננים שהגיעו אלינו, והבחור הראשון שנהרג, יואל, אני מבין שהיום קוראים למעיין על שמו, יואל בן יהודה, שנהרג כאשר הטרקטור ירד כדי להביא מיכל מים למשק, וחברו נחטף, אמנם חזר לאחר מכן, אבל הבעיה העיקרית באזור הייתה בעיה ביטחונית. מורד, האם אתה זוכר את הימים הראשונים שלכם ביעלה? מה היה שם כשהגעתם? לא הבנתי. כשאתם הגעתם ליעלה? כן. מה ראיתם כשהגעתם? מה היה שם? הכינו לכבודכם את הקרקע? לא התחלתם? היה שם שום דבר, רק שריפים היו. שריפים היו? רק שריפים היו. כלום לא היה, אבנים וצריפים. אתה כבר היית נשוי? אני הייתי נשוי. בחוץ לארץ היה לכם פלחה, הייתה לכם אדמה, היה לכם חקלאות. היה לנו פלחה, היה לנו מקצוע, היה לנו... אשתך מגיעה אל הקרקע, רואה את הצריפים ולא רואה כלום חוץ מזה. מה היא אמרה לך? לא היה כלום. כשאנחנו באנו לארץ ישראל, ליעלה אבנים בצריפים, כלום לא היה. בשביל זה עברנו למושב נסרים, אז הייתי מאוד שמח. נסרים היה להם מעיין לפחות לשתות מים, לנו גם מים לא היה. היה להם קצת מטעים של ערבים, גם כן. אז רצינו להיות בנסרים, ועברנו לנסרים, ועד עכשיו אנחנו בנסרים. תודה. משה סוויסה, אתה גדלת כילד בהרים האלה, במזלג. האם היו לך חוויות מיוחדות מהמקום בו גדלת? האם הרגשת שאתה חי בצמצום ובדוחק? כן. הייתה תקופה מבחינה כלכלית מאוד קשה. אני זוכר את התלושים האחרונים של כור ביצים וקמח. המשפחה שלנו, אני בן בכור למשפחה בת 8 נפשות, 7 בנים ובת אחת. והמצב במושב בכלל היה שאנשים התפרנסו מעבודות דחק מאוד פשוטות. התחילו לגדל קצת בזמנו בבונק בשביל פרנסה, גידלו קצת מטעים לפרסיקים, גידלו קצת ירקות במה שאפשר ליד הבית, וכל משפחה קיבלה קצת כבשים כדי להתפרנס מהם, ואז הכניסו את העופות לביצים, כן? שזה נמשך עד כמה שנים טובות, מזה אנשים התפרנסו. המצב באמת היה קשה, אבל ברוך השם לא היה חסר שום דבר, כלומר מה שהיה צריך היה. משה ארנס, אתה היית מפקד האזור של המושב מבחינה ביטחונית. התפקיד היה קשה מאוד, אני מניח, משום שאתם שילמתם את מחיר הדמים היקר ביותר מבין מושבי המזלג, עד שיש שכינו את המושב נחל עוז של הרי יהודה. האם הרגשתם במלחמה תמידית? הרגשנו במלחמה תמידית. תראה, היינו על המשמר באופן תמידי, זה נכון, גם יום ולילה. האם תפיסת הביטחון הביתרית של רוח ז'בוטינסקי השפיעה על העמידה שלכם? תפיסת הביטחון שלנו למעשה נוצרה במקום. היו בינינו כאלה ששירתו, אני שירתי בצבא האמריקאי, היו לנו עוד כמה חברים שהשתחררו מהצבא האמריקאי בתקופת מלחמת העולם השנייה, וגם היינו בקשר עם צה"ל. צה"ל העביר את המקום אלינו. כשאנחנו עלינו באותו יום, הייתה במקום מחלקה של צה"ל. הממ"מ הסביר לי היכן שביתת הנשק, אמר הנה אתה רואה את בור הסיד, את עץ החרוב מולך ואדי פוקין, העבירו לנו נשק, כ-20 רובים, שתי מרגמות, מקלע אחת, כמה רימונים, זו הייתה תפיסת הביטחון. אני מבין
בשל המגמה שאותה הזכרת קודם, של הרצון לדחוק את הקו הירוק מזרחה, וגם משיקולים ביטחוניים יומיומיים, היו סיורים שעשיתם גם לא בתוך הקווים שלנו. אנחנו סיירנו באזור, זה גם היה כדי להבטיח אותנו, כדי לראות מה קורה באזור, ולא הגבלנו את הסיורים שלנו רק לקו שביתת הנשק. אנחנו גם עברנו שביתת הנשק, את הקו הזה לכיוון גוש עציון, לא הגענו לגוש עציון, אבל לא רחוק, גם ביום וגם בלילה, פשוט כדי להכיר את האזור, כדי לשמור על האזור, כדי לגלות אם באזור ישנם גורמים עוינים. זה היה התפקיד שלי למעשה יומיומיים. לסיורים מעבר לגבול היו לכם אישורים מהמערכת הצבאית? לא, אנחנו לא ביקשנו אישורים. אני חושב שהמערכת הצבאית, צה"ל, נדמה לי שקצת חשדו בנו, ומיד לאחר האירוע הראשון שבו נהרג אחד החברים שלנו, הגיעו אלינו ורצו להחרים את הנשק, וחשבו שאנחנו עולים לצאת לאיזה פעולת נקם, אבל לאחר מכן החזירו לנו את הנשק וכנראה שהתחילו לסמוך עלינו. משה סוויסה, הצד הביטחוני הטריד את כל יושבי המזלג, אבל לכם במשפחה היה מפגש יוצא דופן עם מסתננים. תוכל לספר לנו מה היה שם? הסבתא שלי סיפרה את הסיפור הזה מספר פעמים, שאותו חלכו לי מוכר שדיברו עליו, שהגיע ליישובים, כולל לנסרים, רק כדי לגנוב, כדי להתפרנס. ובאחת הפעמים שידעו שהוא וכנראה עוד אחד שהיו במושב, באו לגנוב, וכמובן הקפיצו את משמר הגבול, ואנשים הלכו מבית לבית לחפש אותם. אז כמובן הגיעו לבית של הרב, והסבתא שאלו אותה, תגידי, את ראית משהו? אומרת, לא, היו כאן שני אנשים שבאו, רצו לשתות, תתי להם לשתות, תתי להם לאכול, טוב, איך הוא נראה? אז היא תיארה, אמרו לה, זה מי שאנחנו עושים, אמרו, סבא, אבל הוא בן אדם טוב, עזבו אותו בשקט, זה הכל בסדר. אז זה את, אבל אני זוכר בתור ילד שמבוא בתר, שהוא קצת יותר מרוחק מאיתנו כ-3 קילומטר, שם זה היה גבול. כלומר, הם היו יותר קרובים לחוסיין, לבטיר, לוואדי פוקין, משם היו המסתננים בעצם. והיינו רחוקים מהגבול כמה קילומטרים, אז יכולנו להיות בשקט. מאחר ומפעלי ההתיישבות והעלייה בשנות ה-50 היו המפעלים המרכזיים שעסקה בהם מדינת ישראל הצעירה, לראשי המדינה חשוב היה להגיע ולראות במו עיניהם את ההתיישבות קורמת עור וגידים. ההתיישבות במזלג הייתה אחת מנקודות ההיאחזות הנועזות ביותר, ולכן זכו המתיישבים למספר ביקורים של ראשי המדינה. מורד, אליך ניגש דוד בן גוריון, כשהגיע לבקר אצלכם בנסרים. כן. האם הדברים שאמר הרשימו אותך? דוד בן גוריון, אני פגשתי אותו בנוחם. הם הזמינו ראשי ועדות של היישובים, ובתוכם גם אני הייתי. הלכנו שמה, דוד בן גוריון הביא אבטיח אחד, היה פחות מרימון, הרבה פחות מרימון, מחסי רימון. הוא חתך אותה לשתיים ובירך עליה שחיינו. ראיינו, קיימנו, הגענו לזמן הזה, חבר'ה, זה תוסרת ארץ ישראל. אמרתי, אני בליבי, אוי ובוי לנו אם זה יהיה פריט שלנו. אני באתי מפרדסים, הייתי משווק מסעיות. עכשיו, זה יהיה פריט שלנו? איך נחיה פה בארץ ישראל? אבל הגיעו אלינו שליחים ודיברו איתנו, אמרו לנו, חבר'ה, אנחנו כרגע מדינה חדשה, אין לנו כלום, אבל שיהיה לכם סבלנות, יהיה לנו הכל, הכל יהיה לנו בעזרת השם, שיהיה לכם סבלנות.
ואנחנו חיכינו לסבלנות, את האמת לא לקח מרחק, נהיה לנו הכל. ותודה לאל, היום יש לנו הכל, אנחנו מדינה יותר טוב מכל המדינות. משה ארנס, גם אתה זכית לביקור מכובד כמפקד האזור, כשפגש אותך לוי אשכול. תוכל לספר על הפגישה איתו? כן, בן גוריון לא הגיע לנו. אבל ביקר אותנו לוי אשכול, שבזמנו היה יושב ראש מחלקת ההתיישבות של הסוכנות, בתוקף תפקידו אני מניח, יחד עם פמליה, ואני הדרכתי אותו במשק, והוא לפני שנפרד מאיתנו, הוא אמר מאוד התרשמתי מהאנשים שלכם, והעבודה שלכם, תסביר לי רק דבר אחד, מדוע אתם קשורים לתנועה הזאת, ביתר? אני הצבעתי על קו שביתת הנשק, אמרתי, מכיוון שאנחנו מאמינים שזה קו שביתת הנשק, אבל זה לא הגבול. נכנס לאוטו ועזב. למושב בר גיורא הגיע מנחם בגין. כדי לחנוך את בית הכנסת, הראשון שנבנה ובעצם היום הוא עדיין נשאר ראשון. וכמובן הביאו את הדמות הציבורית, כי אנחנו מושב עם מבוא ביתר ועוד מושב אחד במטה יהודה, רמת עוזיאל, ששייכים למשקי חרות ביתר, כל השאר זה תנועת המושבים. המושב בר גיורא גם, אז כמובן זכינו למי שאז ייצג את התנועה הביתרית, זה היה מנחם בגין, והוא בא לחנוך את בית הכנסת. יפה. שמואל מורד, אתה היום אחד מהוותיקים ביותר במזלג. האם לפני 50 שנה היית מאמין שככה ייראו הדברים היום? האם אתה שמח בפרי עמלכם? אם אני... שמח. אם אני שמח. שמח. אני שמח מאוד מאוד. ואני, היה לי אמונה שאני אגיע לדברים כאלה. אני אמנתי לגורמים שבאו ודיברו איתנו, והגעתי למה שהם אמרו, ואני שמח מאוד. תודה רבה למדינת ישראל ולגורמים שלה. משה סוויסה, אתה משמש היום מנהל מחלקת התיירות, כמו שהזכרנו, של מטה יהודה. המחלקה שאתה מנהל מפורסמת בכך שהיא יודעת לנצל את המשאבים שנמצאים בתחומי המועצה ולמנף אותם להצלחות תיירותיות. האם היותך בן המקום תורמת להצלחה הזו? אני השתחררתי משירות בצבא קבע לפני 10 שנים, ומאז החלטתי שאני חוזר למושב, כי מ-13 עזבתי את המושב. בפעם הראשונה שהשתחררתי, אז הרי שהייתי קצין צעיר במלחמת לבנון הראשונה, באתי והקמתי את קן המזלג. אם אתם טועים, אז בעצם למה קן המזלג? קן שהנוער עוד והלומד. ולפני שהקמתי את הקן, אז סיפסנו את השם, איך לקרוא לקן. כי את הקן הקמנו בצור הדסה, שהוא יישוב הקהילתי של אזור המזלג של 4 היישובים, ובאחד הספרים שקראתי בזמנו, ראיתי שמדברים כנראה, אני לא יודע אם זה אל ההר או בשיירת העשרה, או אם זה בדיוק מדען עם הצבא, ששארו אחת השיירות שהגיעה כאן לכפר עציון בלילה, איפה אתה נמצא, המפקד לא ידע לתאר את המיקום, כנראה בגלל מזג האוויר ובגלל החושך הרב. אז הוא אמר שנמצא בצומת שנראית כמו מזלג, ואדי מימין, ואדי מלפנים, ואדי משמאל. זה שווה את ליבי, ואני חושב שאז בעצם החיינו את השם המזלג. ועד היום, במסגרת תפקידי כמנהל התיירות במטה יהודה, חילקנו את מטה יהודה, שהמועצה הגדולה ביותר בארץ. 57 יישובים. 50,000 תושבים לארבע אשכולות מרכזיים, כדי שיהיה יותר קל מבחינת המרחק הגיאוגרפי, ואשכול אחד זה המזלג,
זה היישוב, חמשת היישובים, הגיור הנסרים, אתה ומבוא ביתר, שצור הדסה זה היישוב הקהילתי הגדול ביותר היום שיש במטה יהודה, הוא נושק היום ל-1,600 יישובים. זה כמובן, אני אז הייתי מדריך נוער, חשבתי שאני מכיר את מטה יהודה אחרי שהסתובבתי המון, ומסתבר שכל יום אני לומד להכיר עוד ועוד מקומות. אנחנו נותנים דגש מאוד בנושא התיירות היום, מאחר וראש המועצה שלנו, משה דדון, הבין שעתיד הכלכלה הבא של תושבי מטה יהודה הוא לא בחקלאות, אז אנחנו הלכנו לתיירות. אז בגדול יש לנו מעל 400 גזמויות תיירותיות במספר תחומים. יש לנו 130 יקבים, שזה באזור המזג לבד יש לנו 3 יקבים, שאתם מוזמנים לבוא לבקר כולם. יש לנו שדות ביתיות, מעל 100 כאלו בכל מטה יהודה, יש לנו מבשלות בירה, יש לנו אומנים, מתעסקים עם תיירות אופניים, בתי מלון, ובעצם יש לנו מספיק יזמויות שכל מי שרוצה יבוא יכול לבקר אצלנו וליהנות מכל מה שקיים, וקיימים הרבה דברים שאנחנו נשמח שתבוא לבקר בהם. משה ארנס, שאלה אחרונה, בפרספקטיבה רבת שנים ורבת מעש, האם הקמת המושב נראית לך כפרט משמעותי בביוגרפיה שלך? כן, בהחלט, בהחלט. אלה היו הצעדים הראשונים שלי בארץ ישראל. משם כמובן המשכתי לדברים אחרים, כפי שוודאי ידוע לקהל. אבל אני תמיד מסתכל על המקום הזה, מבואות ביתר, בגעגועים. ואני גם תמיד מודע לכך שבתקופה שאנחנו התיישבנו במקום, את גוש עציון ראינו מרחוק. בבירור אפשר היה לראות את מסעות יצחק. אלינו היו מגיעים אלה שהיו מתיישבים בגוש עציון כדי להסתכל על גוש עציון מרחוק. וכשר הביטחון הייתה לי הזכות לבוא לגוש עציון ולראות מקרוב את אותו עץ שהיינו רואים מרחוק ממבואות ביתר. תודה לכולכם. אני מבקש שתישארו כאן עוד רגע. בספר מכבים מובאים דברי ההתפעלות של העם ממעשי המכבים, והרצון של העם לגמול להם על מעשיהם ואומץ ליבם, וכך נכתב. ויהי כשמוע העם את כל הדברים האלה, ויאמרו איש אל אחיו, אחי לא נשלם גמול לשמעון ולבניו? הלא הוא ואחיו וכל בית אביו הרימו את קרן עמנו, ואחרי הכניעם את כל אויבינו לפנינו, קראו דרור בארץ לכל יושביה. היום, ההולך ביישובי המזלג יגלה מושבים פורחים ומשגשגים. אין זכר לאותם ימים בהם אפילו לחם ומים היו בחזקת מותרות. נדמה כי בשל העובדה שאנשי המושבים היו עולים, כמעט ולא הונצח פועלם, והשגשוג עלול להיראות כמובן מאליו. אנחנו רוצים לנצל במה זו ולהודות לאנשים יקרים אלה שבזכותם ובזכות לוחמי הפלמ"ח ומפקדיו זכינו לפריחה הזו. בנוסף אני רוצה להודות לכל המארגנים, צוות בית ספר שדה כפר עציון, לכל הדוברים ולקהל